אני לא חושב שיש לי פה מה להוסיף וכל אלה הדרושות הנפלאות שנשמעו פה היום, אבל בגלל שזמרוני כל כך ביקש אותי, אז אני אגיד רק בקיצר נמרץ משהו, מילה אחת. אנחנו אומרים לפני י' שבט, בעניין של י' שבט ידעו כל השנים שזה עניין של יום היסקשרס. עניין של היסקשרס, היסקשרס לרבה, כיוון שצדיקים דויים למבוירם, אז הדרך להתקשר לרבה זה אותו דרך כפי שהיא דרך להתקשר לקדוש ברוך הוא. כפי שכתוב בתניא בהתחלה, שכיוון שלס מחשוב התפיסה בי, כי אם כפי ש... זה נמצא בתורה מצווה, מה מיום וכם גויים וכם נומך, והדרך לתפוס הקדוש ברוך הוא יש רק דרך אחת, על ידי תורה מצווה. על ידי שיהודי מקיים תורה, אלוהים מתורה, מקיים מצוות, מתקשר לקדוש ברוך הוא. זה הדרך היחיד שאפשר לנברא להתקשר לקדוש ברוך הוא. על דרך זה יש המכתב הידוע מהרבי הקודם, שמישהו כותב לרבי שלא יצא להתקשר אליו. אז הוא כתב שהדרך להתקשר אליי הידי שילמד את תורתי, ילמד ולקיים את התורות שלי, זה הדרך להתקיים. זה דברים שכולם יודעים את זה, ידוע מפורסם. רק רציתי להדגיש פה נקודה אחת. נכון שהדרך להתקשר לקדוש ברוך הוא על ידי תורה מצוות. יהודי לא עם התורה, דבורים גשמיים, ועד הרבה, המעלה בניגלת התורה, אפילו יותר בפרט הזה מפנים יש התורה, כיוון שבניגלת התורה יש ידיעת המהות, ולא רק ידיעת המציאות, היא במידה מסוימת ההתקשרות לקדוש ברוך הוא בניגלה, אפילו יותר מפנים יש התורה. כך כתוב בלקית התורה, פרשת צו, כי זה התורה הידוע על הסשביס. יהודי לא עם הדין, ניגלה בתורה, מתקשר לעצמו סימוס, ונו יחיינו נפשי כסוף וסיום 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 נמצא בתורה, היהודי מתקשר לקדוש ברוך הוא על ידי שלא ימדים בניגלה בתורה. אבל מצד שני צריך לדעת שמה שאנחנו מבינים את התורה זה רק לבישא דרייסא, ויש בתורה גיפא דרייסא, יש נשמה ונשמוסה לנשמוסה. יהודי לא ימד תורה, מקיים מצווה, מקיים מצווה גשמית, ועל ידי זה מתקשר לקדוש ברוך הוא. אותו דבר בהתקשר לרבה, על ידי שלומדים התורה ומקיים המצוות, זה הדרך להתקשר. אבל למי מתקשרים? על ידי זה מתקשרים לקדוש ברוך הוא, מתקשרים לרבה. יהודי מקיים מצווה גשמית, לומדים בניגלת התורה. אבל צריך לדעת שזה הדין בגלל התורה, זה לבוש לקדוש ברוך הוא, והוא מתקשר לעצמו סימוס. רציתי לספר פה סיפור שזה יסביר בקיצור נמרץ מה שאני רוצה להסביר. מתי שהתחילה התקנה של הרמב״ם, לפני מ"ד, אז אחרי קצת זמן פגשתי יהודי, שאלתי אותו, נו, אתה לומד רמב"ם, איך זה הולך? כן. יש לו חברוסה בכל בוקר לפני התפילה, עולה בשלושה פרקים רמב"ם. שאלתי אותו, בבוקר לפני התפילה, שלושה פרקים, למה אתה לומד תחסידס לפני התפילה? אז הוא עונה לי, את כמה של הרבה? מה, זה תחסידס. נכון, זה תקנה של הרבה, אבל זה לא חסידס. הרבה תיקש, ילמדו ניגלה, אבל זה לא חסידס. זה לא במקום חסידס. זה סיפור
بدي افشل ללמוד הרבה מהסיפור הזה. השלימות של הרבי היא כל כך גדול, שיש כל כך קצוות וכל כך דברים. אחד יוכל ללמוד רמב״ם, והוא אומר שהוא עושה בדיוק מה שרבי רוצה, לא ללמוד רמב״ם, נכון? זה אמת, הרבי. אבל הוא טעה בדבר אחד, נכון? אבל הרבי לא ללמד רמב״ם בבוקר. זה לא תחליף לקסידס, זה משהו אחר, זה הרבי ציווה לעשות. העסקה של הרבי על ידי התורה, נכון? על ידי מבצעים, על ידי כל העניינים, על ידי זה מתקשר לרבי. אבל השאלה, מה זה הרבי? זה השאלה. זה הדרך להתקשר לרבי. על ידי תורה מצוות מתקשר לקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא עצמו זה מאוס. הדרך להתקשר לקדוש ברוך הוא זה על ידי תורה מצוות. כל העניינים של הרבי זה הכל, כל העניינים שהפעולות, כל מה שהרבי, במשך כל השנים, המבצעים והכל, הכל, הכל, זה הכל מסביב לנקודה אחת. כדאי שעל ידי זה נגיע לנקודה האמיתית והמרכזית, עניין של משיח. אז כל הדברים מסביב זה להגיע לנקודה הזאת. וזהו עצמי של הרבי, משיח. כל הדברים שמסביב זה כל מיני לבושים, כמו שאצל הקדוש ברוך הוא נתלבש בכל מיני צורות, אבל יהיה עצמא זמוס. העצמא זמהות של הרבי זה משיח. וזה מתבטא בכל מיני צירות במשך כל השנים, בכל מיני דרכים. אז כדאי להתמקד של הרבי. אז עניין של הרבי זה משיח. זה עצמא זמוס. זה מהותו של הרבי. ויש כל מיני דרכים להגיע לזה. אבל אם שוכחים מהנקודה הזה, אז לא מתקשרים לרבי. אפשר להתקשר, אבל לא לרבי. כי זה הרבי. עניין של משיח. יש רק דרכים להתקשר. מצאתם כל פעם את המיום הזה, התקשרס עליי תרוסי, נכון? אבל צריך להתקשרס עליי. ועליי זה משיח. עוד כאילו שאני רוצה להאריך. לא, לא. טוב, הוא מאוחר. כיוון שהוא צריך להגיע. עכשיו זה המצווה להריץ. אסור לחיים, זה לא היה ככה, במידה. אבינתן. רב אכטר, יש התדברות להתווהם. אני צריך לנסוע, מחכים עליו, במנהי ברק שלו. במנהי ברק, מחכים עליו, מחכים עליו. המגיד מזר שמע, כל העניין הוא שהתפלל, מה אכפת לכם פנים כאן? אלה. אולי אתה רוצה. יצא לי לדבר עם טוב.
אתה לדבר שנייה? אתה יכול לדבר? ידוע הסיפור ש... זה מובא בלוקית הסיך, זה בקיצר, אבל הרבה דיבר על זה יותר בעריכות, ש... הוי פעם הסיפה שישבו, שם לא כתוב שם, אחד מהגדולי הדור, אבל אני שמעתי, הרב אמר, בצעדות הרב הזכיר, בחיים בריסקי זה היה. הוי בסיפה יחד עם הרב הרשב, והיה איזה עניין שדנו על זה. ברב חיים לא סברה באופן מסוים. אחר כך רב רשב שאל את רב רשב, ורב רשב אמר אחרת. רב חיים שאל אותו, מאיפה את... על מה את... היסוד מה את אומר ככה? אז הרב רשב עונה, אז הוא אלי צריך מאמר. כך מונח, כך הוא אלי צריך מאמר. אבל רב חיים ענה לו, אוי, אז הוא אלי צריך מנך, חל צריך מתך. אם זה מונח אצלך כך, אז אני מסכים איתך. מה הפשט בסיפור הזה? רב חיים יהודי היהודי גאון עולם, הכל על פי שכל, הכל על פי היגיון, הוא גאון בהיגיון, פתאום בא הרב ואומר ככה, זה לייצר באמר, בלי הסבר, בלי שום דבר, זה בכלל לא מתאים לרב חיים סיפור כזה. פתאום שמע הרב שם, זה לייצר באמר, בסדר, זה לייצר באמר, אני מסכים. אם מישהו מספר למישהו אחר, נו, אבל רב חיים, בכלל לא מתאים לסיפור כזה. מה פשוט בסיפור הזה? אצל כל אדם איך הוא מגיע למסקנות? בכל מיני דברים. בשכל. איזה חשבונות יש לו נתונים כך וכך וכך, אבל יוצא כך וכך. על פי זה וזה, על פי זה וזה, המסקנה כך וכך. פשוט. שכל של אדם יכול לטעות. הוא טעה באיזה פרט קטן, זה המסקנה אחרת. כל מה שעניין יותר מסובך, אז יותר עלול שיהיה טעות. כי עניין מסובך יש הרבה הרבה פרטים, אז רק באיזה פרט קטן הוא מסתבך, אז המסקנה לא יוצא נכון. איך שכל לוקח דבר? זה כמו שאנחנו רואים בעיניים משהו בגשמי. אין השכל, כן, שכל גם כן נקרא עיניים, אין הוא עידו. עיניים זה מסמל את השכל. אדם רואה משהו, אז רואה משהו, זה עושה מסקנה, זה כך וכך. שם רואה מישהו עומד שם,
אז על פי הסמנים, הגובה, ויש לי זקן ג'ינג'י, חווי סקרים, וגם זה עם סתם ינקל. יכול לקרוא שאדם טועה. טוב, לא יראה טוב, פרט מזה, יש עוד מישהו שדוי מלמד לו, וזה לא ינקל, זה בל. יכול להיות. איך אדם רואה על עצמו שהוא-הוא? אני פלני בפלני. הוא לא יעשה חשבון, הוא יעשה, יש לי זקן, ג'ינג'י, אז אני. ממש, זה לא הולך ככה. אבל זה אני, אני, אני. אנחנו יודעים בכל כזה הנפש, כולם לא מדברים בצידס, יש נפש ריח הנשמה. זה כוחות פנימיה. ואחר כך יש חי ויחיד. נפש, רוח, נשמה, כל אחד בדרגה עוד יותר גבוה ועוד יותר גבוה ועוד יותר גבוה. עד שמגיעים ליחיד. אפילו חיה, גם כאן יש בו עניינים של לא שכל ממש, או משהו שייך לשכל. יחיד שבנפש שום אין שום ציור. מקום היחיד שלא יוכל להיות תויות, זה יחיד. כי יחיד עניין עצמי, מה שעכשיו טעות. כל דבר שזה הולך על פי חשבונות, על פי מסכמים דברים, או עושים מסכנות מצד זה וזה, אז יוצא כך וכך, אבל יכול להיות לפעמים שלא בדיוק נכון. מה הפשט הרב רשב אומר, זה לא יצריך במיר? מה זה לא יצריך במיר? מה הכוונה בזה? רב חיים הוא כאן הוא רב חיים, הוא גאון עולם. אבל הוא גם רב חיים הוא יהודי צדיק, והוא מי בן על רב רשב, הקפונים כפי יכולת עשו גוסוי. וראה לדבר שמי הידיד שלהם. אז הוא הבין שמי רב רשב אומר את הלי צריך מהם, זה עניין של יחידה. כינוס יעדור זה יחידה. ואצל יחידה לא שייך, לא צורך שכל, וכים שלא צורך שכל, אז הוא אומר לה, לא ישייך שם שיהיה טעות גם כן. כי אם שלקח את עניינים לא בדרך שכל ולא בדרך הסברה, ולא בכל מיני דרכים אחרים. זה כמו שאדם לא יכול לטעות בעצמו, שאני, אותו דבר, מה שרב רשב אומר, כי אם שנוסי הדור, יחיד של הדור, אז כל עניין שנגיע לכלל ישראל בפרט, אז אם הרב רשב החליט כך, אז הוא לא יצריך במיר, אז לא יהיה שום ספק שזה אמת, ואם כל הגונות שלו יתבטל. אבל בשביל דברים שאני אומר, דברים פשוטים, אבל בכל זאת, הסברה. לא היה אף פעם גודל צדיק, כל מה שיהיה, איך שמגדיר אותו, בעליך הקודש, כל מה, איזה תואר שניתן לו. כל עניין שלא יהיה המשך. לא היה. אחת מהדגמות שאפשר לראות את זה, המכתב הידוע שכולם יודעים כבר, חזרו על זה כבר אלף ואחת פעמים, מה שרבו כותב שמיום הולכה לחיידר ולפני זה, אז אני כל פעם אומר, מה זה לפני זה? מה הרב מרגיש שם? לפני זה, עוד חודש לפני זה, מה זה לפני זה? מה עושה לך? חיידה ועוד לפני זה. מה ההדגשה בעוד לפני זה? מה זה חדר? חדר זה תם ודעה, שכל, לומדים. לומדים, אלף, בייס, גים, עד שמגיעים, יש לי גאון עולם. אבל חיידה מתחיל עם שכל. לפני זה, זה לא שכל. זה לא שכל. הרב מרגיש שם, שעניין של משיח אצלו, זה לא יתחיל בחדר. זה עוד לפני זה. כמו שרבי של חב"ד, אז גם מזכיר חדר, זה גם טעם ודעס, אבל זה יותר לפני זה. יש המון סיפורים על גדול ישראל, וכמו שאני לא באתי מהחב"ד, אז במשך השנים קראתי המון המון תולדות של גדול ישראל. יש כל מיני סיפורים, באמת דברים נפלאים על גדול ישראל בילדותו.
כל מיני דברים של גאונות ושל צדקות, כל מיני דברים, מספרים סיפורים, אחד מגדולים, שמתי ש... החדישרים מספרים את זה, שמתי שיונק משדה אמו, אז עשה ברכה לפני זה, זה שקר. כן. יונק, זה שקר לפני זה. ויש עוד ועוד סיפורים כאלה, מספרים על הלבדם, מספרים על הסוכת שבר מספרים. ותאי שהוא, זה דברים מדהימים, דברים נפלאים. תאי שהילד קטן, מספרים שגם האבא של אבנן אייזר, הוא לא כך מפורסם, אבל גם כאן היו גאון עולם, יש מני ספר, היו גאון עצום. עוד ישב בחדר ויש שם הרבה לומדים, ודיברו דברי תורה, מובן, לומדס וגוינס. ואולם שם איזה עניין מסובך קשה, שלא יוכלי להסתדר איתו. ואבנן אייזר היו שם בחדר, בעגלה שם, תינוק קטן, ישב שם משחק שם עם צעצועים. מונופול משיח מסתם הולך שם במיטה. שרד שם. והם מפלפלים שם ולא יכולים לצאת מהסבך שם. אז פתאום אבנן אייזר התחיל לדבר ומתרץ להם את כל הסבך שלהם. התרץ להם את השאלה הגדולה הזאת מהסבך שלהם, הוציא אותם. הגוי ניסה דירה, ילד קטן. ועוד יש המון סיפורים שאפשר המון לספר. אבל לא ראיתי בשם על אף אחד גודל דבר כזה שמתי שהוא ילד קטן בן שנתיים שחולם וחושב על משיח ולא סתם על משיח על כל הפרטים שהרבי מפרט שם במכתב בכלל הפי שכל אני לא מתכוון בכלל המכתב לא מובן ילד קטן בן שנתם, כמו ילד בשביל שלא הלך לחיידר, מסתם בגיל שלוש הלך לחיידר, מסתם, היום לראש טוב, מסתם שלחות ראש חיידר בגיל שלוש, אין זופק. או מסתם לפני זה. או לפני זה יכול להתאפל בגיל שנה וחצי אפילו. אני לא יודע בדיוק כמה היה, אבל ילד קטן. ילד קטן ידע מצהרות, איזה צהרות, ילד קטן, אם הוא יישב בבית, נותן לו אוכל, נותן לו הכל, המאמא, האמא נותן לו... מה ילד קטן ידע מצהרות? מאיפה ידע צהרות? צהרות, והיית חושם גנבת בי. זה בכלל, אי אפשר להבין בשכל את כל העניין הזה. אבל לא מצאני, לא נמצא על אף אחד שבגיל קטן כזה, הוא כל העניין שלו היא עניין של משיח. וההסבר הזה פשוט. כי רק המשיח בעצמו, אותו לא צריך ללמד את משיח, כי הוא לא צריך ללכת לחדר לזה. זה כל המות שלו. אם זה יורד לשכל, לא יהיה אם בבוקר יסבר, יסביר פה שהוא עצמו לא ידע, כך כתוב בשם ספר באמת, הוא לא ידע. זה רק עניין של גילוי עד כמה שהוא ידע או לא ידע, אבל עניין, יש לו עניין הזה. אז הוא מלא, זה טבעי אצלו, כמו שילד לא צריך ללמד אותו לאכול ולראות וכל דבר, שזה טבע אצלו. אז משיח עצמו, הוא לא צריך להגיד לו משיח. אצלם, מה יהיה עניין של יחידה? אז שער גדול ישראל, ודאי שהוא יגדול לא אלה מכל הדברים, אבל עניין של משיח, ואז אתה מאחד לך יותר מאוחר, לומדו, ומיקו מעניין, וגיל המונה. אז זה גם תשובה על מה ש... אמרתי לארבע אנשים, וזה מאוד מתקבל, שארבע שאלים, כבר היה הרבה גדול לצעוד שאומרי קיצים, אומרי כמה דברים, ולא התקיים, שיהיה ככה, ואיך שיהיה הסביר את זה. ולמעשה לא יצא, לפועל לא יצא. אז מאיפה יודעים עכשיו? יש כל מיני דרכים להסביר את זה, אבל אחד מהדברים שאני אומר הרבה, שאני אמרתי להרבה, ומתקבל מאוד. אני אגיד למשל פשוט מאוד. יש אחד רופא, פרופסור גדול, מומחה ללב. כל רופא צריך לדעת את הכל. כל רופא מבין בעוד דברים, בשעה דברים גם כן, אבל מאוד כללי. התחום שלו זה לב.
יכול להיות שרופא ללב, יש מישהו בעיה, יש לו משהו בעיה ברגליים, והוא הולך לרופא הזה, יש אחד שלושה לו את... ייתן לו תרופה, וזה בלי, ולא יעזור. יגיד לו שזה וזה, וזה לא נכון, יכול להיות. אבל בלב הוא לא ייתן. הוא מי בכלל לב? זה התחום שלו. זה התחום שלו. זה לא משל נכון, כי אני בנמשל נשלוי בערך יותר מזה. עניין של משיח, שער צדיקים, לא זה היה עניין שלהם. הולם, הולם. ודאי שאמינו, ודאי שחיו את זה, הולם, אחר כלל בכל המשוב. אבל זה היה כדבר נוסף למציאות שלהם. וכאילו שזה לא העצם שלהם, זה יש בחוץ. אני חס ושם לא רוצה להגיד דבר כזה, שהם טעו או משהו כזה, ודאי שיש על כל זה הסברים בספרים, יש הסברים על זה, ודאי שיש הסברים על זה. אבל אצל הרבה זה לא כל דבר נוסף, זה המציאות שלו. וזה בלי כל זה, בלי ש... זה לפני שאנחנו הגענו לטוב שעניין א' ועניין ב' וכל השיחות האלה שהרבה אמר, וכל הרמזים וכל היחיד הנני וכל הנני. כל אחד שרצה, אחד שהוא היסטוריון או סופר, מה שהוא רוצה להגדיר בקיצור את הרבה, יהיה הרבה שאלים, גם הקובץ חיים לא ממשיך, מה היו הצדיקים? אז נשאל את כל אחד שהוא מתעסק עם ביוגרפיה וכל הדברים האלה, אחד שהוא רוצה להגדיר בקיצור, תגיד במילה אחת הקובץ חיים. מה כל אחד יגיד? באמת, עסק בלשנור. עסק בלשנור, עסק כל ילכות שם, ויש המון סיפורים על חובץ חיים, איך שבאמת הוא, וכל הזמן חיכה למשיח, ויש המון סיפורים נפלאים על חובץ חיים. אבל בכן, אף אחד לא יגיד, תגדיל לחובץ חיים במילה אחת. חובץ חיים במילה אחת, וזה מלך בלשנור. אפשר לספור עוד הרבה צדיקים, ועל אף אחד לא יגידו, אם אתה רוצה להגדיר בקיצור, תגיד הנקודה המרכזית שלו. יגידו כל מיני דברים. אם מישהו רוצה, לא חשוב מי, כל אחד בעולם שרוצה להגדיר בקיצור, תגדיל את הרב מלובביץ' בקיצור נמרץ, זה יהיה חילוני, זה יהיה דתי, זה יהיה מסורתי, לא חשוב מי, מה הוא יגיד? פשוט כולם פייפות משיח, פשוט כל אחד יודע. זה לא היום, זה כבר לפני שנים זה יהיה ככה, כי זה הוא אמת, זה המהות של הרב. אז לא ייתוכן אני ברור שפה לא צריך להגיד את זה, אבל בכל זאת יש אנשים שפה מדברים אנשים אחרים, לא צריך אפילו לשלול את זה, אבל בכל זאת יש כאלה אומר לא זכיני, אפשר לא זכיני. אתה תיקח פרופסור, פרופסור ללב. קודם כל, פרופסור לא ייתה בלב. לא ייתה בלב. אבל אם פרופסור בלב עשה טעות 10 פעמים, אז הוא קורא לו פרופסור. במה הוא פרופסור? זה פרופסור, פרופסור הוא ממחר. הוא טעה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. אוי, יותר מזה. פרופסור שעובד על משהו, פרויקט, 40 שנה, וכל עולם מדבר מזה, וכתוב בכל עיתונים, וכל עולם מביא, איזה חידוש נפלא הוא שיחדש. פתאום יום אחד יובה מישהו ויגיד, כל מה זה טעות. אם זה טעות, זה לא פרופסור. אחד מהשניים, או שהוא פרופסור, לא פרופסור. אם יוכיח שבאמת טעות, אז זה לא פרופסור. אבל אם אנחנו יודעים שפרופסור, לא יכול להיות שבה השקיע כל החיים שלו, וכל מה שהוא עשה, וזה ימים חיות הכי גדולה שלו. וכולם יודעים שבת שם הלאומי כל עולם הולך, ויהיה להצלחה נפלאה. בריבו וסלפי מהאנשים שהוא ריפה, לא יתוכן שבן אדם כזה לא יהיה צודק בכל העניינים שלו, כי זה כל המציאות שלו. אצל הרב משיח זה לא שני דברים, זה הרב, זה לא דבר נוסף. ולא שהרב רוצה להביא את משיח. או, רוצה להביא, כמה צדיקים רוצה להביא? אולי יצליח או לא יצליח? היו צדיקים שלא יצליחו. אני לא יצליח. זה כל עניין של הרב.
אז אם חס ושולם, אחד חושב, לא יצליח, אז כאילו אומר, חס ושולם, אני לא יצליח מהפה דבר כזה. אז כל הדברים שנה. אז במה הוא הרב? במה הוא הרב? במה? במה הוא הרב? זה כל המומחיות של הרב. הוא מומחה במשיח. זה כל עמוד שלו. אחד יגיד שהרב נותן לי עצה באיזה ביטנס, והרב לא יהיה צדק, חס ושלום. בוודאי שלא יהיה נכון דבר כזה. אפשר לשמוע את זה אולי. יכול להיות. לא יכול להיות, אבל אם איש יש לו טעות כזה, אז אני יכול להבין שיכול לחשוב ככה. אבל במשיח הרב לא יהיה צדק, זה לא יכול להיות פשוט. כי זה כל עמוד של הרב. והרב לא ממך הכי גדול בדור. הרב ממך הגדול בכל הדורות בין של המשיח. וזה כל העצם זמות של הרב. כל השאר הדברים, זה הכל מביא לאותו נקודה. בתניא כתוב, פרק למד בייס. איפה הולכנו עכשיו? בתניא כתוב ש בפרק למד בייס בניין אהבס ישראל שכל אהבה שתלי בדובר אז בוטל דובר בוטל אהבה אז אל תרבה מסביר כפתו במשנה אל תרבה מסביר שלא יוכל להיות אהבס ישראל אמיתי רק מי שיש לו מי שהצורה מתגבר על החומר. כי כל מה שאדם מסתכל על החומר, אז יכול להיות כל מיני סיבות שבאת לא תאהב. ברגע שאדם מרגיש שכלום בנהל, כאילו יצאו לאחם וכל העניינים שכתוב שם בתניא. אז אין סיבה שגורם את אהבה, זה עניין עצמי. כי אם שזה עניין עצמי, אז מה הוא מרגיש את שני כמו את עצמו. אם תופסים את הרב בכל מיני דברים אבל רק הנקודה של המשיח לא לוקחים זה אהב שתלי בדובר וזה יכול לבטל אהב העצמי זה לא יכול לבטל העניין עצמי והאהב העצמי של הרב זה עניין של המשיח וזה לא יכול לבטל אני כבר גומר. טוב, אז אני גומר, אני רוצה לצאת ברכה שכל דברי ברכה, כל התכניות של זמרוני ושל שמעון פרומר בוודאי שלא יתקיימו, כי המשיח יתגלה, הרב יתגלה לפני יצוות, וכל החלומים שלהם יתבטלו, ואנחנו כבר נהיה יצוות אחרי כל הבניין בסמיקדש ואחרי כל דברים האלה. איך שניין דיק, נו? אתה כבר גומר את הגלות. מה עכשיו, בוא.